שלום לכולם. סליחה. שמי דני קולר, אני מנהל חטיבת שווקים פיננסיים ובנקאות בינלאומית בבנק הפועלים. אני שמח להיות כאן יחד איתכם בוועידה המוטסת הראשונה בעולם להייטק הישראלי. אנחנו באמת כבנקאים תמיד נתפסים כמעוז האחרון של השמרנות. ואני חושב שבשנים האחרונות, מה שהבינה התעשייה הפיננסית בעולם, ואנחנו בבנק הפועלים, בבנקות הישראלית, שאם אנחנו רוצים להמשיך ולשרוד ולשגשג, אנחנו חייבים להתחבר לתוך הגל העולמי האדיר הזה ששוטף אותנו. ואנחנו באמת עושים את זה בצעדים ענקיים, גם בחיבור חברות פינטק לתוך הבנק, חיבור כל המערכת הענקית של הבנקאות לשירותים דיגיטליים מתקדמים, תמיכה בכל תעשיית ההייטק בישראל באמצעות מתן שירותים בנקאיים מתקדמים לכל אורך הפס, מתן שירותים גם באמצעות בנקאות להשקעות, גם באמצעות שירותים בחוץ לארץ, וכל זה גם בשביל שאנחנו נוכל לתת את השירות הטוב ביותר, וגם בשביל שאנחנו נוכל בעצם לשרוד ולשגשג. אז אני באמת מברך כאן את כולם בשם בנק הפועלים. אני מאחל לכולם ועידה מוצלחת ומענה, טיסה נעימה, שנה ערבה, וניפגש בהמשך. תודה רבה.